שלום וברוכים הבאים לטופ 10. לפעמים אנחנו שוכחים כמה העולם שלנו יפה, כמה דברים מיוחדים אפשר לראות, כמה חיות יפות יש. יש כמה צמחים מרהיבים שניתן לראות וכמה תופעות טבע. אז בסרטון של היום נדבר על תופעות טבע פשוט מטורפות, כמובן ברמה הטובה. אז יאללה בואו נתחיל. במקום השביעי, מים זוהרים. תופעת הטבע המיוחדת הזאת נתפסה בתאילנד. יכול להיות שתצאו על סירה ותחוו משהו מדהים. מים זוהרים, האם זה נכון? כאשר השמש שוקעת ממריאים על סירה אל תוך הלילה, וניתן לראות פשוט חבורות ענקיות של דגים זוהרים בכחול ירוק במים. אם מכניסים את היד למים זה יגרום לזה לזרוח עוד יותר, וזה כל כך יפה. ישנם מספר מקומות בכדור הארץ בהם פלנקטון מאירים את המים. פלנקטון מנורה, אתם יכולים להאמין לזה? אני אישית הייתי שמח לחוות ולראות את תופעת הטבע המיוחדת הזאתי. לראות מים זוהרים במהלך שיט רגיל נשמע לי כמו משהו פשוט מיוחד. במקום השישי, גשם אדום. תדמיינו את זה לעצמכם, יום רגיל נהנים מהיום, יום של חורף, יוצאים לטיול קטן בחוץ ופתאום אתם מבחינים שמתחיל לרדת גשם. אתם מתבאסים וממהרים לחזור הביתה, אך פתאום בדרך החזרה הביתה אתם שמים לב שהגשם אדום. אחרי שהיו דיווחים רבים על גשם אדום שיורד מהשמיים, התצפית ב-2001 בקראלה בהודו עשויה להיות אחת הידועות ביותר. היא נגרמה מנוכחות נבגים באוויר ועצות אדומות המגיעות מהאוקיינוס. מזל של הדבר הזה יש הסבר הגיוני. במקום החמישי, מונבו. תופעה אטמוספרית נדירה זאת אינה קשת, אלא קשת ירח. זו תופעת טבע שאני הייתי רוצה לראות במהלך החיים שלי. במקום הרביעי, סופות ברקים. מפחדים מברקים? כנראה שלכולנו יש זיכרון מסוים מהדבר הזה. כמו יום חורף, שהגענו הביתה אחרי בית הספר ופתאום מתחילים ברקים ורעמים עושים רעש פשוט מפחיד. תדמיינו לעצמכם סופה שלמה כזאת. הברגים, הבהירים מופיעים כאשר הפעילות החשמלית שופעת במיוחד בעת הסערה. סופת הברקים הארוכה והאינטנסיבית ביותר שנמשכה שעות על גבי שעות התרחשה בלוס אנג'לס ב-9 ביולי 1999. השיעור הגבוה ביותר של שערות נרשם בוונצואלה קרוב לאגם ארצ'יבלגיו עם 232 ברקים בשנה. ולמרות שבישראל כל החיים שלי אני ראיתי לפחות 3 או 4 ברקים. מטורף, נכון? במקום השלישי, זוהר הקוטב. כן כן, התופעות המוכרות. זוהר הקוטב שבאיסלנד המוכרים גם כאורות הצפון, אורורה בוריאליס או אוסטרליס, תלוי אם היא מופיעה בצפון או בדרום. היא תופעה אופטית המתבטאת באטמוספירה עם כתמים בהירים, בדרך כלל אדומים, ירוקים או כחולים. מבחינה מדעית היא נגרמת על ידי אינטראקציה של חלקיקים טעונים, כלומר פרוטונים ואלקטרונים, מהשמש עם היונוספירה של כדור הארץ. התופעה האינטנסיבית ביותר בתקופות של פעילות סלולריות גבוהה. זה לדוגמה תופעת טבע מיוחדת שכן הייתי רוצה לראות במהלך החיים שלי. נשמע ממש כמו הישג. ואתם הייתם מוכנים להגיע עד לאזורים הקרים בעולם בשביל לראות דבר כזה? תכתבו לנו למטה בתגובות. במקום השני, אגם אדום. אגם נטרון בטנזניה יכול להגיע ל-140 מעלות פרנהייט. ובזכות הרגש הסמוך, בסיסיות ברמה של אמוניה טהורה, זה אומר שהוא כמעט נטוש, למעט דג עמיד במיוחד. החלקים שנמצאים בו הם אלו שגורמים לו להיראות אדום, ופחות בגלל ציפור הפלמינגו, כמו שנוטים לחשוב מדי פעם. אני לא יודע מה איתכם, אבל האגם הזה נראה כאילו הוא נמצא באיזה סרט פנטזיה של מכשפות. נראה די מגניב, נכון? במקום הראשון, אובך לאור יום. אובך זהו מצב בו האוויר מקבל צבע הנראה לעין, צבע כגון צהוב או לבן, צבעים הנראים היטב לאור היום. האוויר הצבעוני כאמור נקרא אובך, וזה מדהים לראות שגם האוויר יכול לקבל צבע צבעוני וצלול, או צבע אפל כמו ערפילית. סרטון בונוס. אנחנו רואים כאן נקודת מפגש של שתי נערות בצבעים שונים. מדובר בנערות כאן בארץ, אשר בהיפגשם נשארים כל אחד בצבע שלו ולא מתערבבים לצבע אחד. מדהים לראות שגם הנערות יכולים לשמור על צבע משלהם ולא להתערבב לצבע אחיד. וזהו זה הכל להיום, נשמח מאוד שתלכו ותצפו בשאר הסרטונים שלנו, ועל הדרך תירשמו לערוץ, תלחצו על כפתור הלייק ותפעילו את הפעמון בשביל לקבל התראה לכל סרטון חדש ומעניין שיעלה. זה לגמרי בחינם וזה יעזור לנו מאוד, ותמיד תוכלו לבטל את הרישום מתי שרק תרצו. ועל הדרך תכתבו לנו למטה בתגובות איזה מקום אתם הכי אהבתם. מקווים מאוד שנהנתם. עד כאן, טופ 10.